שלום חברים. בשיחות הקודמות דיברתי איתכם על כישורים, על החלק הפיזי, על הרגלים, איך לבנות את הבן אדם מבחינה טכנית, איך להביא אותו לידי ביטוי מבחינה זה שלא יהיו לו הרגלים רעים, שהוא יהיה מסוגל לבצע את הדברים אחרי תרגולות רבות, אבל בקיצור, כישורים טכניים. כדי שאדם יהיה מסוגל לקחת את הכישורים הטכניים שלו, את היכולת הטכנית של ההתקפה, ההגנה, המעברים מהגנה להתקפה, וכל הפנסי סטאפ הזה, ואת היכולת הפיזית שלו, ולהוציא אותה לידי ביטוי בזירה, הוא חייב שפה כל הברגים יהיו מחוברים, שמבחינה מנטלית הוא יהיה חזק. כמו ששרשרת נמדדת כחוזק החוליה, החוזק של שרשרת נמדד לפי חוזק החוליה הכי חלשה שלה, אותו דבר אדם נמדד לפי חוזק החוליה הכי חלשה שלו. החוליה הכי חלשה אצל רובנו היא תמיד פה. קאז דמטו בזמנו אמר, 85% מהאגרוף זה בקופסה פה, 15% מהאגרוף זה בגוף. כן, ה-15% האלה חייבים להיות 100%, אבל ה-85% האלה, אם הם לא כמו שצריך, אז לא יעזור לך כלום. בסופו של יום, מי שחזק מנטלית, מסוגל להביא את עצמו לידי ביטוי 100%. מי שחלש מנטלית, לא יביא את עצמו לידי ביטוי. יש לזה כל מיני סופרלטיבים, זה כמו מה שנקרא אדם מפסיד לעצמו. זאת אומרת, הוא בא ומפסיד, לא כי היריב היה יותר טוב, כי הוא פשוט לא היה חזק פה, הפסיד לעצמו. עכשיו, למה אני מדבר? כמו שאני דיברתי איתכם על איך לאמן מתאגרף מבחינה פיזית, ודיברתי על שצריך לקחת אותו ולתת לו כישורים, וללמד אותו איך לעמוד ואיך ללכת וכל מה שהם מסביב, אותו דבר צריך לבנות אותו פה. מה זה לבנות אותו פה? קודם כל שיהיה צנוע. מההתחלה צניעות. מההתחלה צניעות. לחנך אותו, להיות אדם צנוע. הצליח לך, כל הכבוד. קשה לך, מצוין. אלה החיים. אתה צריך להיות צנוע, הצלחת, אל תתלהב, נכשלת, אל תתרסק. הכל בסדר. תמשיך לעבוד קשה. זה דבר ראשון. דבר שני, חינוך להתמדה. אני בודק אדם לפי התמדה. כישרון, יש חלק שיש להם יותר, חלק פחות. התמדה, זה אדם עובד על עצמו. זה אדם מחליט שהוא מתמיד. הוא החליט. הוא לא מוותר. הוא החליט שהוא מגיע לאימונים. הוא מגיע, הוא לא מפסיד אימונים. זה דבר שני. אחרי התמדה, אני רוצה לראות את הבן אדם שהוא לא מוותר. ללמד אותו לא לוותר. איך אתה נותן תרגיל, ואתה רואה את הבן אדם, איך הוא מתנהג. נתת לו לתת 500 מכות על השק, כאילו אתה לא רואה אותו. אתה מסתכל בזווית העין ואתה רואה. יש אחד בא לאימון ויש אחד בא להתאמן. יש אחד אחרי 100 מכות, במקרה הטוב 100. הוא כבר מתחיל לחפש, לטייל, שואל את עצמו שאלות, מתחיל לנהל עם עצמו דיונים מה הוא עושה פה ולמה הוא עושה פה, ויש אחד שממשיך ולא שואל שאלות. זה חוסן. זה לא עניין של מה בכך. לעמוד ולא לוותר. עכשיו זה חוסן ברמה מסוימת, אבל זה חוסן. אחר כך, שוב, יש אנשים שמבחינה טכנית, אתה נותן להם, הפיטנס שלהם, הם לא מוותרים, הם בכושר מעולה, אבל עד לשם ולא מעבר לזה. עכשיו זה בסדר. רוב האנשים צריכים עד לשם ולא מעבר לזה. רוב האנשים גם את זה אין להם. אבל כשמדברים עכשיו מעבר לזה, זה לראות את הבן אדם, איך הוא מתנהג באימון. איך הוא מתנהג כשהוא עובד עם בן זוג. במיוחד כשלא מצליח לו. כשהוא מקבל מכה. כשהוא מקבל מכה באימון. יש כאלה מקבלים מכה באימון, מתחילים עם אלבונות, האגו שלהם מפריע להם. לרוב, האנשים האלה לא שורדים. יש כאלה, מתחילים לזייף קצת. יש כאלה, אז מה? יורד גשם, הגשם יורד עליי, אני באתי לפה, זה אגרוף, אני צריך להבין ולהמשיך. הרמה הבאה זה לראות את הבן אדם איך הוא בספארינג, תרגילי זוגות, שהוא מקבל מכה, שלא מצליח לו, שהוא נותן את כל מה שיש לו, והיריב השני לא מתרגש. הבן זוג שלו לא מתרגש. הוא עובד לפחות, טוב לפחות כמוהו.
זה פה לראות האם הוא נעלב, האם הוא פתאום נהיה שחור לו בעיניים, והוא מתחיל לעבוד מתוך אמוציות, או שהוא נשאר קר. זה דבר שצריך לשאול. אחר כך אתה רוצה לראות את הבן אדם, אם הוא מוכן ללכת הלאה. אתה בודק אותו בספארינג, אתה בודק אותו איך הוא מגיע. כשהוא מגיע לספארינג, מה מצב רוח שלו? הוא מגיע לספארינג והוא מקלל את האוטו מצוברח כזה, הוא אומר, למה אני פה? או שהוא בא וככה עם חדווה, והוא מבין שזה הולך להיות קשה, זה הולך להיות מאתגר, אבל הוא מקבל את זה. זה מבחנים קטנים הרי כל אחד בסוף מוכן ללכת איתך דרך מסוימת. חלק ילכו איתך עד פה, חלק עד פה, חלק ילכו איתך עד פה, חלק ילכו איתך עד הסוף. הם אלה שימשכו אותך. יגידו, בוא נלך נגלה את עצמנו. בוא נלך נגלה דברים שאנחנו לא מכירים. זה מין ניסוי וטעייה כזה. עכשיו, אל תתבלבלו, נחישות זה לא לקחת את הראש, לדפוק אותו בקיר עד שאתה שובר את הקיר. לפעמים אתה דופק את הראש בקיר פעמיים, אתה מבין שהקיר לא יישבר. אז אתה מחשב מסלול מחדש ועובר את הקיר בצורה יצירתית יותר. אבל שוב, כל מבחן כזה, אתה בודק את החניך. אתה בודק כמה רחוק הוא מוכן ללכת איתך. ראיתי הרבה אנשים, הרבה מאמנים, שהעלו חניכים לזירה. כל עוד עמד מולם איזה מישהו שפחד מהם, נבהל מהם, הם היו גיבורים. ברגע שהם גילו מישהו עומד מולם ומחזיר להם מכות ולא מתרגש, הם זרקו את הכפפות, ירקו את המגן שיניים וברחו. היו כאלה גם שבעטו בחבלים, התחילו לקלל, ראיתי דברים. למה? כי זה מאמן, אין לו שכל בראש. הוא חושב שהוא לוקח מישהו שהוא הרביץ מכות ברחוב, הוא יכניס אותו לזירה והוא יהיה מתאגרף. זה לא עובד ככה. אלה שמרביצים מכות ברחוב, שישארו ברחוב. זה נישה אחרת. באגרוף, אתה רוצה לראות שהבן אדם נשאר קר רוח. אתה רוצה לראות שהבן אדם, למרות שהוא פוחד, הוא עושה את מה שנכון. אתה מדבר איתו, אתה מבין שהוא פוחד. יש לך אמפתיה. אתה מבין את המצב שהוא נמצא בו. אבל הוא מבין שהוא צריך לעשות את מה שצריך לעשות. ואתה עכשיו בודק אותו, איך הוא מתפקד. איך הוא מתפקד כשעומד מולו מישהו ומתחיל לתת לו מכות חזק. איך הוא מתפקד כשהוא נותן את כל מה שיש לו, והיריב ממול לא מתרשם ומחזיר לו חזק. האם הוא נשבר, או שהוא ממשיך לעבוד? האם הוא מאבד את הראש, או האם הוא נשאר עם הגיימפלן שלו? זה שאלות, זה דברים שוב, חניך צריך לרצות לעבור את התהליך הזה. אם אתה כל הזמן מביא אותו, ואתה נותן לו כל הזמן מבחנים קלים, אז הוא גיבור. הוא גיבור, והוא מרגיש גיבור. ואז הוא מגיע למבחן קשה. שם הוא קורס. באימון צריך להביא את החניך הכי קרוב שאפשר לקרב, הכי קרוב לאי הוודאות. זה להחליף לו יריבים, זה לקחת אותו במצב שהוא עייף בצורה בלתי רגילה. זה אם בזירה הוא עושה 3 סיבובים, שיעשה 12 בספארינג. כן? למה? ככה. כי 3 סיבובים מול מישהו שאתה לא מכיר, כשיש לחץ של קהל, כשיש לך פחד, כשיש לך פחד להפסיד, פחד לנצח, כל התיאוריות הפסיכולוגיות מסביב, נראים כמו 15 סיבובים מול מישהו שאתה מכיר. קח אותו ותן לו לעבוד כשאתה מגביל אותו. כל הדברים האלה זה בשביל לחזק לו פה את הקופסה. אי אפשר לקחת בן אדם, לתת לו להרגיש גיבור, לשמור עליו שחס וחלילה לא יחטוף, שחס וחלילה לא יישבר מנטלית באימון, ובקרב זה לא עובד. בזירה, שם הוא יעשה את מה שהוא עשה בקרב, באימון, רק פחות טוב. אם באימונים, אתה ריחמת עליו, ואתה נתת לו פחות ממה שהוא באמת יכול. אם אתה לא לוקח אותו כל פעם רחוק מהאזור שנוח לו, בזירה זה ייראה ככה. אם הוא מוותר לעצמו עם הדיאטה, אם הוא לא חי חיים ספורטיביים, אם הוא מוותר לעצמו באימונים, אם הוא לא נותן 100%, הדברים האלה יבואו לידי ביטוי. אם הוא מוותר לעצמו באימון, מה? בזירה הוא לא יוותר לעצמו. הרי אין כזה דבר. בן אדם שרוצה, רוצה. בן אדם שהוא רעב, הוא רעב. צריך להבין את זה. מאמן לא צריך להכניס את עצמו לאשליות שבזירה הוא יראה פתאום מישהו אחר. הוא לא יראה מישהו אחר. הוא יראה גרסה פחות טובה של מה שהוא ראה באימון. אלה החיים, ברוב המקרים. כן, יש חריגים, 1 למיליון, בסדר. אבל זה הרוב. קשה באימונים, פחות קשה בקרב. קל באימונים, זל בקרב. אלה החיים, חברים. תודה, תתאמנו קשה,
יהיה לכם חיים פחות קשים.